האם גם אתם חשים שהשיטה הדמוקרטית הקיימת, בה אנו בוחרים את נציגינו כל 4 שנים, פשטה את הרגל? שקואליציה של מפלגות קטנות, קשרי הון שלטון ושיקולים אישיים של הפוליטיקאים מביאים לחקיקת חוקים שאינם משרתים את הציבור הרחב? אפשר לשנות את זה. הגיע הזמן לתקן את השיטה הדמוקרטית באנו חיים. צריך להתאים את השיטה הפוליטית שהומצאה לפני 250 שנים למאה ה-21, לעידן האינטרנט, לדמוקרטיה שתאפשר לציבור הרחב להשתתף בתהליכי קבלת החלטות כל השנה, ולא להסתפק בבחירות כל 4 שנים. הציבור הוא משכיל, מקבל מידע רב, ויכול לקבל ולפסול חוקים בהליך מוסדר של משאלי עם. הטכנולוגיה כבר כאן. הגיע הזמן לממש את זכותו הטבעית של הציבור, להצביע ולהחליט לא רק בתוכניות ריאליטי ואירוויזיון, אלא בכל הנושאים כי הנבחרים לא מייצגים אותנו כראוי. כל העם תקדם חקיקת חוק משאל העם, אשר יכלול 3 מרכיבים. 1. אישור חוקי יסוד. כל חוק יסוד שתחוקק הכנסת יאושר במשאל עם. 2. פסילת חוקים שחוקקה הכנסת אם אינם משרתים את הציבור. 3. יוזמת חקיקה של הציבור שתאפשר לעמותות, ארגונים ואנשים פרטיים ליזום חקיקה. חשיבותו העיקרית של משאל עם איננה בחוקים שעוברים בהליך זה, אלא בכך שהוא מחייב את הפוליטיקאים להתחשב ברצון הציבור, כי הוא יוצר האלטרנטיבה לכנסת. יש לנו מפלגה, אבל כדי להביא את הבשורה שאנו מציעים לציבור הרחב, דרוש לנו סיוע כספי. עזרו לנו. כל תרומה תבורך. יחד נשנה את השיטה. נקדם את המערכת הפוליטית למאה ה-21.